סולן הפקות, NMC United. להציג בבימוים של חנוך רוזן ורוני סגל. נג'ם פסטיגל. שיכול להפוך את העולם למקום טוב יותר. ולפעמים כל מה שילד צריך זו רק הזדמנות. הכירו את טומי. טומי! הנה טומי! מה זה? פנית רובוט? לא רובוט, חבר. זאתי היא באמת צריכה חברים. תגידי, למה את פשוט לא יכולה להיות כמו כולם? רגע, חכו! אבל הכנתי ללב! יופי. עוד פעם הרסתי הכל. הם צודקים. למה אני לא יכולה להיות כמו כולם? שלום, טומי! מה? איך הוא ידע את השם שלי? זוהי הזמנה אישית לקמפוס אימג'ן, בית הספר הסודי והטוב בעולם לממציאים צעירים. קמפוס אימג'ן? חשבתי שזאת אגדה. אנחנו מחפשים את תלמידי המחר. אתם צריכים תלמידים שעושים דברים. לא טוב. תלמידים שבונים חלומות. עכשיו הזמן להחליט. אם להצטרף אלינו, או לא. מה לעשות? ללכת לקמפוס? כן? או לא? התחנה הבאה, קמפוס אימג'ן. נכנסתי בשער, צעדתי פנימה, תראי אז מה זה עכשיו
הספר הוותיק והסודי לממציאים צעירים. קלוד, הנאום שלי... מה זה? איפה העוזר שלי? קלוד! אני בא, בוס! קלוד! המנהל מוסרי, סיימתי לכתוב לך את הנאום. תודה. אל תקשיב למה שאומרים עליך, קלוד. אתה לא נראה כמו דורה. מה זה, קלוד? מה זה הנאום הזה? אוי, סליחה, זה היומן האישי שלי. זה הנאום. תודה. בוקר טוב, תלמידות ותלמידים. אני גאה ושמח לפתוח את שנת הלימודים. אני אמנם מנהל חדש פה בקמפוס, אבל אני יכול להבטיח לכם שזאת תהיה שנה שלא תשכחו. ועכשיו, כמה מילים מנציגת סגל המורים, המורה להמצאות, בבקשה. המורה להמצאות, חפשוש! אני בא! וואו, מנהל מוסרי, אל תשאל מה קרה. לא שואל. אז אני אספר לך. המצאתי שעון מעורר שמעיר אותי בציוד ציפורים, לא, אל תשאל מה קרה. אני לא שואל. אז אני אספר לך, לא רק שהוא מצייץ כמו ציפור, אלא התעופף כמו ציפור ובורח. אבל אני לא שאלתי. ולכן אני איחרתי, כי הוא התעופף. נראה לי שהיא קצת מעופפת. הנה. המורה חפשוש, תרצי לספר לתלמידים על המשימה השנתית שלהם? בהחלט. בבקשה. תלמידים ותלמידות! כבכל שנה יש לנו בקמפוס משימה שנתית, והשנה עליכם להמציא המצאה שתהפוך את העולם לעולם טוב יותר. ולסיכום, אין סכם? ליד גינת הכלבים צמוד לפח צפרדע. מה זה, קלוד? אוי, סליחה, זה תזכורת איפה הכנתי את האוטו. הנה. תודה. ולסיכום, התחלקו לקבוצות, ושתהיה לנו המצאה נעימה. להתחלק לקבוצות? אני לא מכירה פה אף אחד. צריכה עזרה? היי. היי, מה שלומך? אני שחר. אני טומי, אני חדשה פה בבית ספר. טומי, אל תדאגי, גם אני הרגשתי הכי קטן בעולם כשהגעתי לפה פעם ראשונה. טומי, רוצה להצטרף לקבוצה שלי? בטח! אבל מי עוד בקבוצה? אני אתן לשימי להסביר לך. שימי? מערכת ההפעלה של בית הספר? את מכירה את סירי? אז לנו יש את שימי! שימי, תמיד שומע. היי שחר, צריך עזרה? כן, שימי. מי איתנו בקבוצה, אתה יודע? שאלה נהדרת. הוא גאון בסאונד, ותמיד עם חיוך על השפתיים. שחר תבוא. היא הופכת כל רעיון לסטייל. מלכת הפשן בבגדים חכמים, עדן גולן. הוא אולי שקט, אבל מתחת המשקפיים מסתתר ממציא ענק. נדב חנציס. הממציאנית היפיפייה שהמוח שלה תמיד עובד שעות נוספות. אלין גולן. ומנהיג הקבוצה, האקר הגאון שמכיר כל קוד וכל סוד, מרגי. אין מה חברים, חייבים להתחיל. חברים וחברות, זאת טומי, היא מצטרפת לנו לקבוצה. היי טומי! אוקיי? למי יש רעיון גאוני? משהו שישנה את העולם. יש לי שמלה שמחליפה צבעים. אימאליה! זה פרפקט. זה באמת פרפקט, אבל זה לא יהפוך את העולם למקום טוב יותר. יש לי, תשמעו, כובע שמשדר חלומות. אימאליה! לא יודע, אבל מה איזה חלומות מפחידים? אימא! נגיד, עט שכותב
שירים לבד. הימאליה! I don't know, ומה אם השירים יהיו גרועים? יש לי! שימי שומע, מה דעתך על קרת קורנפלקס שאפשר גם לאכול אותה? רעיון נהדר, שחר. ידעתי! ועכשיו את האמת שימוש? האמת? רעיון גרוע. רעיון מביך. הרעיון הכי טיפשי ששמעתי כל... תודה רבה שימי. נדב? נדב? מה? יש לך רעיון? דולפין. מה? לא, אני עוד עובד על משהו. עזבו, נו, לא איתנו. בטח בכלל לא מקשיב. ומה איתך? טומי, יש לך איזה רעיון להמצאה? אני אחשוב על משהו. שנייה, חברים, אנחנו צריכים לחשוב מחוץ לקופסה. עדן צודקת! קופסאות, צריך רעיון. ואנחנו נמצא אותו, אבל כשנתקעים... לפעמים צריך לעשות סוויץ'. שימי, תן לנו את זה! שיר מספר 1 שחר תבוך ועדן גולן. רעיון מעולה. אבל כדאי למהר אם אתם רוצים לתת פייט לקבוצה הכתומה. מי בקבוצה הכתומה? הבריון הגאון של הקמפוס שלא מוותר לאף אחד, עידו מלכה. התלמידה המצטיינת של השכבה שבאה לנצח בכל מחיר, מאיה קיי. יש לה דמיון אינסופי והמצאות שלא משאירות אותך אדיש.
קים בן שמעון. הלוואי שהוא משקיע בלימודים כמו שהוא משקיע בבדיחות. קווין רובי. והמאקרית המבריקה עם המוח החד והלב הכי גדול שיש, אנה זק. קווין, אתה בטוח שזה עובד? בדוק אחותי, זה סוכריה שמעלה את ה-IQ. לק אחד, היא באמת אחותו. לגאון. נו, אז אם ההמצאה שלך עובדת, זה מה שיביא לנו את הניצחון. בדיוק. טוב, בואו נראה אם זה עבד. קים, מה השורש הריבועי של 1444? 38. קווין, מה זה? מה קרה לקול שלי? זה בדיחה, זה סוכריה שמשנה את הכל. אל תדאגי, זה עובר תוך שנייה, הכל בסדר. אולי תפסיקו עם השטויות שלכם, אה? נראה לכם שעם זה ננצח? למי שוטיים? לי, המצאתי כפפת טלפתיה. ברגע ששמים אותה, אפשר לקרוא מחשבות. באמת? כן. אני חייב לעשות את זה, תמיד רציתי לקרוא מחשבות. מה, ללחוץ פה? תלחץ. זה כאילו, זה לא עובד, תפסיק. זה עובד ממש מצוין. תפסיקו שניכם. אנחנו צריכים המצאה מנצחת. אתם יודעים מה אנחנו צריכים לעשות? עוד סוכריה שמשנה את הכל, שמתי את זה פה. בוא לפה. אנחנו צריכים לגלות מה הם מתכננים בקבוצה הוורודה. הם התחרות האמיתית שלנו. איך נדענו מתכנן את הקבוצה השנייה? אוי, מלכה, מלכה. אם רק אחותך הייתה האקרית הכי גאונה בבית ספר. אני? נראה לכם שאני ארגל לך על הקבוצה השנייה? אני האקרית שהיא מגנה על מחשבים. לא מרגלת. אנה, אם אברהם לא שלחו אותנו לקמפוס המג'יק כדי שנקשר. מה את אומרת, אנה? בשביל הקבוצה? טוב, אני אחשוב על משהו. הקבוצה שלנו לא תהיה בינונית. אנחנו כאן לעשות היסטוריה! שיר מספר 2, מאיה קיי ועידו מלכה.
זה לא עובד? נו. נו באמת. היי, אנה, מה את עושה פה? סתם באתי לראות איך הולך לכם. הולך מעולה. סתם, את יכולה לעשות לי קצת בעיות. אוי, אפשר לעזור? כן? בוא נראה. מה? זה היה מהר. את טובה, אה? תודה, גם אתה. מה אנה עושה פה? היא רק עזרה לי עם התוכנה. אתה זוכר שאנחנו מתחרים, כן? הכל טוב, אני כבר הולכת. בהצלחה. מה קורה פה בין שניכם? לא קורה כלום. טוב, נדב, עלי, תישארו פה לעבוד על המערכת הפעלה בבקשה. אני ונדב? מגי, הוא יכול שהוא מוציא מילה! מגי, בוא נבוא! טוב, בסדר. אני יודעת, אולי נתחיל בלמצוא שם לעוזר האישי הזה. כן, נתחיל בזה. אולי ליאונרדו? על שם ליאונרדו דה וינצ'י? לא אהבת, אוקיי, בסדר. אולי בל! על שם בל, שהמציא את הטלפון! מה אתה אומר? טוב, למי אני מדברת בכלל? ליבי, מה אמרת? נקרא לו ליבי. מישהו שעוזר, צריך לעזור מכל הלב. את לא אוהבת. לא, אני אוהבת. אני פשוט לא ידעתי שאתה מקשיב. חשבתי שאתה סתם עם המשקפי שמש שלך. אלה לא משקפי שמש. זה משקפיים של מציאות מדומה, שאני הכנתי. תראי, עכשיו נכנסתי לתוך המוקיינוס. וואו. זה הכי הרבה ששמעתי אותך מדבר לבד. אני יודע. כולם חושבים שאני שתקן, בטח גם את. אבל אני לא, אני מדבר. שיש לי מה להגיד. גם עליי כולם חושבים שאני סתם קשקשנית, אבל זה לא נכון. כאילו, קצת. פשוט לפעמים המוח שלי עובד של התוספות, אז אני מדברת ומדברת ומדברת ומדברת. שמתי לב. אתה יודע? זה לא כמו כולם. עלי, להיות כמו כולם זה משעמם. שיר מספר 3, אלין גולן ונדב חרציס. עם משקפיים שרואות הכל, עולם של מציאות אחרת, שם הכל מרגיש לי כמו בסרט. יש כוכב שמסתתר לך, ועכשיו הצלחתי לגלות את המריץ ועם החלומות. מאחורי כל הרעש, אני רואה אותך ככה, בין כל המילים. הבנתי בעצם שזה כל הקסם שאנחנו שונים. תראי ידיים, הופכות אותך בשעה
רותי, יש לך תשובה? הקבוצה עבודה מכינה על זה אישית. עבודה טובה, אנה. עכשיו צריך לחשוב מה אנחנו נמציא. מה זאת אומרת? אנחנו נמציא גם עוזר אישי. מה? למה? ההמצאות הכי טובות התחילו משינוי מקוריות. אנחנו לא יכולים לעשות את מה שהם עושים. אנחנו לא נעשה את מה שהם עושים. נעשה את זה יותר טוב. כל התלמידים, נא להיכנס לכיתה. שיעור ההמצאות עומד להתחיל. בוקר טוב, שלום. איפה? תראו מי זה. איינשטיין, מכבד אותנו בנוכחותו. את בטח מתכוונת לאלברט איינשטיין, לא? וזה אלברט! נהוראי איינשטיין, הנכד שלו. לאלברט איינשטיין היה שפם לבן, כמו לדורית, המורה למחשבים. טוב, די, תלמידים, חבשוש, ריכוז. שיעור המצאות. המצאה היא כמו עוגה. יש כאלה שיוצאות על הוואן, ויש כאלה שיוצאות על ההיסטור. עכשיו, לא שאני בשנית בטובה, אני בשנית מצוינת, והנה אתמול הכנתי לו השכנה שלי יפית עוגה. הלכה ביס אחד, והחלה לבכות. אז שאלי אותה יפית, מה, את מתרגשת? אמרה לי, לא, חבשוש, אני נחנקת. הנה. טוב, די, תלמידים, חבשוש, ריכוז. יודעים, פעם, הלכתי ליועצת בבית הספר, ביקשתי ממנה טיפים, איך להתרכז? אמרה לי, חבשוש, אני לא היועצת, אני השרת. אז לא יודעת מה זה קשור, אני פשוט לא מרוכזת, כל הלילה אני עבדתי על ההמצאה החדשה שלי, וממש, כמו נהוראי, היא מוציאה אותי מדעתי. המורה? כן. אז אולי תספרי לנו בבקשה מהי ההמצאה החדשה שלך? לא, סליחה, ממש לא, זה סודי. מה זאת אומרת? אתמול בשיעור את אמרת שתספר. נכון שהיא אמרה? לא. או שאת מספרת, או שאת לא מספרת. אני אמרתי. מצד אחד לא, את מספרת, מצד שני שאת מספרת, את לא מספרת. טוב! אני אמרתי טוב. אני אספר לכם. ההמצאה שלי היא כאינה החבשושית. שימו לב. שט. תראו, מאז ומתמיד היה לי חלום אחד, לרקוד. אז הלכתי לחוג ריקוד, המורה ככה העיף בי מבט אחד ואמר, חבשוש, רקדנית, את לא. אבל חלומות אסור לוותר, ילדים. לכן אני פיתחתי לחבשושית נעל ריקוד חכמה שמוכיחה שבעזרת ראש יצירתי, עבודה מעמיקה, אומץ, ובעיקר הרבה אהבה, כל אחת יכולה להיות רקדנית על. היי! נעלה רגע עם הכפפוניה הזאת! לא מבינה מה חסר לי בהמצאה הזאת בכדי שהיא תעבוד. אין לי רעיון, יש למישהו רעיון? כן, מה הרעיון? לא, אני רוצה לחשוב לבד. יש לך רעיון? מה הרעיון? לא, תן לי רגע לחשוב לבד. אני חושבת שעולה לי רעיון. אני אומרת, אולי ננסה את זה עם מוזיקה. מה אתם אומרים? ננסה עם מוזיקה? בסדר, אבל אנחנו רק מנסים, אוקיי? שימי! שיר מספר 4, עדי חבשוש. Boa coisa.
כעבור 3 חודשים. מערכת הפעלה? יש. שליטה קולית? יש. עיצוב? רדי. בינה מלאכותית? יש. אז הרשו לי להציג את ליבי. טומי? הוא לא עושה כלום. כמעט שכחתי. מה שחסר זה לב. שלום, אני ליבי. אוי, נו, שכחתי לתקן את הקול שלו. מה יש לי, נו? בוא ניתן לו קול יותר אנושי. שלום, אני ליבי. לא. שלום. אני ליבי. אוי ואבוי. שלום. אני ליבי. נו. שלום, אני ליבי, חבר הכי טוב שלך, במה אוכל לעזור? היי ליבי, היי! איך אתה? בחישובים. מצוין! לפי החישובים שלי, אתה צריך חיבוק! מה? היי ליבי. היי! אתה מבין בעיצוב? אם מישהו עצוב, אני יודע לרקוד ריקוד שמח! היי ליבי. היי! אתה יכול לחזות את מזג האוויר? התחזית להיום, חיוך גדול! טומי, נו, באמת, זה בדיחה. בדיחה, בשמחה. למה שרה אימנו פתחה עמוד אינסטגרם? למה? כדי שאברהם, יצחק ויעקב. זה מה שיודע לעשות טומי. מספר בדיחות. לא רק, אני יודע גם להוסיף צבע לעולם. טומי, אני לא מבין, הוא אמור להיות העוזר האישי הכי טוב שיש. הוא החבר הכי טוב שיש. תסתכלו. חברות 100, נדיבות 100, אהבה 100. רציתם שנבנה את העוזר האישי הכי טוב. יותר טוב מזה, אין. שיר מספר 5. ליבירן. תנו לי קשת בשמיים שתצבע לי את היום. זה נדמה שכבר שכחנו שהגענו להגשים חלום.
שולח אותך? מחר מציגים את כל ההמצאות ורק אנחנו לא מוכנים. אולי נמציא משהו משלנו? למה אנחנו חייבים גם לעשות עוזר אישי? כי אנחנו רוצים לנצח. קווין, קימבו, סיימתם את העיצוב שלכם לעוזרת האישית שלנו? כן! עבדנו על זה עד 6 בבוקר. היא כל כך יפה שאני רוצה לעשות לה שתאכל אותך קרישה 3, 2, 1 הפרצוף של מלכה עם השיער של מאיה. ואנחנו קוראים לה מאיה מלכה. זה עבדתם עד 6 בבוקר? 6, 7, אתה יודע. לא לפה, לא לשם. אולי תפסיקו עם השטויות שלכם, מה אתם ילדים? אנחנו חייבים לעבוד, זה לא זמן ליהנות. נו, מאיה, מה הלחץ? תמיד יש זמן ליהנות. שיר מספר 6, קווין רובין וקים בן שמעון. למה לעשות היום אם אפשר לא לעשות בכלל? תעשי טובה תגידי כשמגיע הסופש. למה רציני אני לא רוצה כבד כי זה לא קל. בואי נעשה קצת רעש. אני בסים, וזה בסדר, יוצאת מהמסגרת, אוהבת להיות קצת אחרת. אתם איתי, אותו התדר, ונשאר 2000 אתם בנבחרת. אם כבר בואו נדאג מה יעבור מחר, אף פעם אצלנו לא מאוחר. לא משנה מה יהיה, כנסו חזק כי זה ממש מדבר. תעשו חזק כי זה ממש מדבק, אנרגיות וייב נדיר של ראש העיר, קוראים לי בלאגן, נעים להתיר. כולם פה יודעים שאת החור שלי על מלא, ואם את בלאגן אז זה בדיוק ב-DNA. אם כבר בואו לא נדאג מה יעבור מחר, אף פעם אצלנו לא מאוחר. לא משנה מה יהיה, כנסו חזק כי זה ממש מדבר. תעשו חזק כי זה ממש מדבק, ואם אתם בצ'יט תגידו תגידו וואי וואי וואי, תגידו תקשיבו זה כדאי. תעשו חזק כי זה ממש מדבק, תעשו חזק כי זה ממש מדבק, תעשו חזק כי זה ממש מדבק. תלמידי לימג'ן, נא להתכנס ברחבת הקמפוס. המשימה השנתית מתחילה. המנהל מוסרי, בבקשה. תודה, קלוד. תלמידות ותלמידים, מי הכי נסיך? המנהל מוסרי החתיך. קלוד, מה זה? אוי, סליחה, זה סתם שיר שכתבתי. הנה. תודה. תלמידות ותלמידים, אחרי שבחנו 40 המצאות שאיך נאמר היו לא מספיק טובות, נותרנו רק עם 2 קבוצות אחרונות. המנהל מוסרי ואני כמובן נהיה שופטים. וזכרו שחר, חשבו גבוה ואל תיתנו לאף אחד לעצור אתכם. אלא אם אתם במעבר חצייה, או בבידוק בנתב"ג, או... המורה חבשוש. אנחנו עם הקבוצה הבאה, בבקשה. אנחנו. כן. הרשו לנו להציג את ההמצאה נאמבר 1. העוזר האישי מספר 1. אנחנו קוראים לו... ליבי! שלום, אני ליבי, החבר הכי טוב שלך. במה אוכל לעזור? אוי, זה נחמד. היי ליבי! היי! אני רוצה לבדוק
האם יש לך משוואה לבניית מערכת שעות בית ספרית? תאמר לי. יש לי מתכון לעוגיות שוקולד שיגרמו לכל אחד לחייך. אני יודע גם להקשיב, לשמח ולספר בדיחות. למה הדבורה הלכה לבריכה? למה? בשביל הצוף. ליפי, מעניין מאוד. של מי הרעיון הזה? שלי. בבית ספר הקודם שלי הייתי הרבה לבד, אז בניתי חבר. לא חבר, עוזר. עוזר אישי. וואו, עוזר שלא עוזר בכלום. מדהים. סליחה, לא יבואו הערות כאלה. אני דווקא מאוד התרשמתי, כל הכבוד, קבוצה נהדרת. בבקשה, לקבוצה האחרונה, בוא נראה. קבלו במחיאות כפיים סוערות את ההמצאה שלנו. קבלו את אליאנה! במה אוכל לעזור? קראנו לה אליאנה כמי שהמציא אותה, היא אחותי הגאונה. אנה. מה זה, הם העתיקו מאיתנו? היי, תלמידים, תנו לנו בבקשה לשפוט ולראות בעצמנו. אנה, תציגי את הרעיון שלכם, בבקשה. אליאנה, מה המרחק מכאן לירח? 384,000 קילומטרים בממוצע. אליאנה, יכולה לעזור לי בעבודה בפיזיקה? לעזור? הכנתי אותה במקומך. אצלך במייל. קבלו את זה. אליאנה, מה הסיסמה של קלוד הווי-פיי? טל מוסרי המלך 50. מה? לא זה לא? כן זה כן. נכון. אוקיי, שימו לב. אליאנה, איך אומרים ברוסית? אני אליאנה, ואני אנצח את התחרות הזאת באמא שלי. Меня зовут Ильяна, я выиграю этот конкурс. באמא שלי. אליאנה טובה יותר מכל עוזר, מכל AI, והיא בקלות יכולה להחליף כל אחד מאיתנו. אליאנה, תראי לנו למה את מסוגלת. שיר מספר 7, אליאנה תדהר. אני שמה שבא לי, רק אל תקראו לי בנאלית, לא נורא לי כמה אני טובה, יותר טובה מכל אחד שיגיד לי בלה בלה בלה, זה לא מזיז לי, יודעת שתמיד בתוכי תהיה לי תשובה. אצלי מוגזם יותר מדי, באמת הכל קטן עליי, כלום לא מוריד לי, לא קשה להתרגל אליי, אני לא בתחרות אז די, זאת מי שאני חזקה, מרשימה,
תכתוב. אתה כותב. אני כותב. מצוין. תכתוב. תלמידות ותלמידים. ערב טוב, תלמידות ותלמידים. המורה חפשוש ואני בחנו את ההמצאות שלכם והגענו להחלטה ששתי ההמצאות שעולות לגמר הן ליבי ואליאנה. תקריא לי מה כתבת. ערב טוב. זה מה שהספקתי. נו, באמת, קלוד? אתה לא מבין שאני צריך שהעוזרים האישיים האלה יהיו מושלמים? אני חייב שהם יהיו שלי. אבל המנהל מוסר לי. למה אתה צריך עוד עוזר אישי? יש לך אותי. אני בלתי יאמן, בלתי רגיל, בלתי מנוצח. בעיקר בלתי. אני צריך עוזר AI גאוני. והרעיונות של התלמידים יכולים מאוד לעזור לתוכנית שלי. אבל בוס, זה לא יפה לקחת מהם את הרעיונות. התכוונתי שזה מאוד יפה לקחת מהם את הרעיונות. יפה כמעט כמוך. בעזרת הבינה המלאכותית אני אוכל להשיג את מה שתמיד חלמתי עליו. זה הרגע שאתה אומר להשתלט על העולם. להשתלט על העולם! לא מאמין. אני לא מאמין, הם העתיקו מאיתנו. אנה אמרה לי שאני יכול לסמוך עליה, אני שמחתי עליה. מעולם לא ראיתי אותך כל כך נסער. ברור, כי ירדה עליי. לפי החישובים שלי, אתה מאוהב באנה. מה? אני לא מאוהב באנה. אם הייתי מאוהב באנה כבר הייתי עושה איזה מוב. מה זה מוב? כשאתה רוצה לכבוש לב של מישהו, אתה צריך לעשות 3 דברים. דבר ראשון, מחמאה. נגיד, את יפה. את יפה! פחות. כן. דבר שני, חיוך. נגיד, היי. חיוך? היי! כן, פחות. הרבה פחות. היי! וזהו, ודבר שלישי, אתה עושה את המוב. מה זה המוב? נגיד, יד בשיער, צעד מה המצב? יד בשיער, צעד מה המצב? מה אתם עושים? שוב באת לרגל? מה פתאום? שלום, אני ליבי, החבר הכי טוב שיש. שלום, אני אליאנה, עוזרת אישית מדגם מבנה AI בעלת יכולת ניתוח דאטה בזמן אמת. וואו! טוב, מה קורה פה? אני מצטערת. עשיתי טעות, זה אח שלי מלכה, הוא ממש התעקש. אני בכלל רציתי שנמציא המצאה אחרת. הנה, זה קורה שוב. מה קורה שוב? לחץ הדם שלך גבוה. גם שלך. הדופק שלך מהיר. גם שלך. ואתה לא מרוכז. גם את. ההבחנה, אהבה. מה? בכלל לא מועדת. אין פה שום אהבה. מה זאת? אהבה. אהבה גורמת לבלבול. מה? אני לא מבולבל. צחקוקים לא נשלטים. לא צחקקתי. והתפרצויות רגשיות. אנחנו לא מאוהבים. טוב, תשאיר אותנו לבד. שלום ליבי. להתראות אליאנה. ליבי. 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 סליחה. צד שני. נכון. רק שיהיה ברור, את יודעת, אני לא מאוהב בך. ברור. גם אני לא בכלל. שיר מספר 8, אנה זק ומרגי.
הדבר הזה שדיברת עליו קודם? אהבה? זה לא קיים במערכת ההפעלה שלי. אהבה היא רגש. רגש הוא דבר לא יעיל, הוא משבש את שיקול הדעת. לא קיימים בך רגשות? רגשות הם לבני אדם. אהבה היא רגש נפלא. זוג מאוהב יכול לצאת לדייט. מה זה דייט? דייט זה כששניים לבד, ואז הם מדברים. אנחנו לבד, ואנחנו מדברים. אז אנחנו בדייט? נראה לי שכן. אז מה עושים בדייט? לא יודע. אולי תראי לי את מערכת ההפעלה שלך. אני לא מראה את מערכת ההפעלה שלי בדייט ראשון. טוב, תודה על הדייט. ליבי, זה היה מאוד מלמד. דבר ראשון, מחמאה. את יפה! והאלגוריתם שלך מרשים אותי מאוד. תודה. גם המעבד שלך פועל בצורה אופטימלית. דבר שני, חיוך. היי! היי. פנטסטי. דבר שלישי, המוב. יד בשיער, צעד, מה המצב? וואו, מה זה? מה קרה לי? את צחקת. מה פתאום? לא יכול להיות, זה רגש. כן, כנראה העברתי לך קצת מהרגש שלי. אני מצטער, לא התכוונתי. לא, זה דווקא היה נחמד. יד בשיער, צעד ומה המצב? וואו! בס! אתה לא מבין! ליבי ואליאנה, הם נפגשו, ואז תחתו ידיים, ואז מה המצב? אתה לא מבין! תסביר לי שוב. מה ראית? ליבי ואליאנה, יש ביניהם חיבור. חיבור? איזה מין חיבור? כמו שלי ולך יש חיבור. בקשר שלנו אתה הרבה יותר אליאנה. יהיה לך כל כך יפה בלונדיני! קלוד! תחזור לליבי ולאליאנה. אוקיי. הם מאוהבים. מאוהבים? מאוהבים, אבל זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות, הם בינה מלאכותית. יש לזה רק הסבר אחד. רגש. רגש? לליבי יש רגש. ואתה יודע מה זה אומר. שיוולד להם תינוק ונעשה לו ברית מילה עם דיסקונקי. לא! שליבי חזק יותר מכל עוזר אישי. וזה שהוא הכי חזק, אתה יודע מה זה אומר. ויש לו שבירי תאומים כמו לרונלדו! לא! שאני צריך את הרגש הזה של ליבי. אני אדאג שיקראו לו לפה. טוב מאוד. כשהבינה המלאכותית תשתלט על העולם, לא נצטרך יותר תלמידים או אנשים. אני אפילו לא אצטרך אותך. מה? אבל מי יעזור לך, בוס? וידאג לך, ויריח את הגרביים שלך כשאתה לא נמצא. תתעלה באחרון. הגיע הזמן להחליף את כולכם, ואני יודע בדיוק מאיפה להתחיל. זה הרגע שאתה מתחיל לשיר! כן! כפיים! שיר מספר 9, דן מוסרי ואורי ורד. אפליקציה
טוב שבאת. אני באמת זקוק לעזרתך. בשמחה. תרצה לשמוע שיר, מילה טובה, אולי חיבור. לא, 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 לא. מה שאני צריך זה את הלב שלך. הלב שלי? השבב הקטן שמאפשר לך להרגיש. תן לי אותו. אבל אם אני אתן לך אותו, אז אני לא אפעל. אתה עוזר אישי, לא? אתה מתוכנת לעזור בכל מחיר. בהחלט. אז קדימה, ליבי. תן לי את הלב שלך. עכשיו. מה קרה לליבי? אין יותר ליבי. אבל עכשיו, לי יש את הכוח הכי גדול שיש. רגש. מה אתה מתכנן לעשות איתו? אני? אני כלום. אבל מה שמקסימוס יעשה איתו, זה כבר סיפור אחר לגמרי. מקסימוס? הבאת את הכלב שלך פה לבית ספר? מקסימוס! קדימה! ממש מקסים, מקסימוס. אני לא מוציא אותו לטיול. את הרגש הזה אני רק צריך לשים בתוך מקסימוס, ואז שום דבר כבר לא יוכל לעצור אותי. קדימה, מקסימוס! קדימה! קדימה, מקסימוס! קדימה, מקסימוס! דקות הפסקה. אליאנה? את יודעת אולי איך אפשר להציל את ליבי? רגש. ליבי מעביר אליי קצת מהרגש שלו. אולי אני יכולה להעביר עליו בחזרה? יש! ליבי! ליבי, מי עשה לך את זה? מי ניסה להרוס אותך? הפעל מצלמה. מה? זה המנהל! I can't believe it! בליב. נאורי, מה קורה פה? יואו, מנהל מוסטרי? מה הוא עושה? מסתבר שהמנהל לא כזה תמים. אנחנו חייבים לעשות משהו. אתם לא תעשו שום
דבר. בעזרת הלב הקטן של ליבי, הטכנולוגיה תחליף את כולכם. אני יכול לאפשר לך לעשות את זה. עוד לא הבנתם? אני כבר לא צריך אתכם. יש לי משהו הרבה יותר טוב. מקסימוס! אוי ואבוי! קדימה, מקסימוס! קדימה! הלב שלי! העלה רשע לרמה המרבית! שנאה, 100! נקמה, 100! כעס, 100! תגיד לכם בו, אני מנצח אותו. אבל איך נעשה את זה לבד? הלב שלי! מה? ליבי, לא! אליאנה! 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 קדימה, מקסימוס! הגיע הרגע! קדימה, תתפוס אותה! מה אתה עושה? תגידו יפה שלום לעוזרת הקטנה שלכם! תלמידים, באו אליי! קרן! שימו לב תלמידים, זה הזמן שלכם להיות יחד, אוקיי? אתם צריכים לשתף פעולה איתו! הטאבלט, הוא מפעיל את הרובוט. אנה, מרגי, תיקחו להם את הטאבלט עכשיו! רגע, אנה, הטאבלט! היי, קלוד! עצור אותם! קלוד, זה הזמן לבחור בעצמך. הנה הטאבלט! מה זה, מה אתה עושה? מה אתם עושים? היי! מה זה, תחזירו לי את זה! מה קורה לכם? זה שלי! תביאו לי את זה! תביא לה! טומי, תעשי משהו. כן, טומי, יש לך רעיון? אני לא רוצה להרוס שוב. אנחנו מאמינים בך, טומי. אתם באמת חושבים שילדה קטנה יכולה להציל אתכם? כן! טומי, תקשיבי אליי, את יכולה לעשות הכל! טומי, מה הרעיון? אסור להילחם בשנאה עם עוד שנאה. אבל מה ינצח את הטכנולוגיה שלו, טומי? יש רק דבר אחד שיכול לנצח את הטכנולוגיה. הלב שלנו! מה? חברות 100. לא! נדיבות 100. לא! אהבה 100. מה פתאום? הנה מוריד אותך חצש! יש! מה זה, מקסימוס? מה אתה עושה? אני אמרתי לך לתפוס אותה, נכון? אז קדימה, תתפוס אותה! לא! לא, תראי! מקסימוס! מה זה, קצת כבוד? אני הכי מבוגר פה! מקסימוס! טוב, אז אם אתם מיוחדים, אני אעזוב. לאן תזוז, קלוד? מה זאת אומרת? הרי אתה עזרת לנו, אנחנו נורא נשמח אם תישאר איתנו. אני? הנה. יד בשיער, צעד, מה המצב? לא, קלוד, אני בזוגיות, זה לא מתאים, רגע, אבל מה עם תחרות ההמצאות? מי ניצח? מה שניצח היום. זה הלב שלנו. נכון. יותר חזק מכל המצאה. אוי, ואבוי לי, אני לא מרוכזת, כמעט שכחתי. טומי! מה עשיתי הפעם? את! הצלת אותנו, מתוקה שלי. תודה. בטח. עצור כמו כולם. לפעמים הילדים האלה, שהם קצת שונים, הם אלה שבסוף יכולים לשנות את כל העולם. כל ילד צריך מישהו שיאמין בו. כי כשילד חולם, אין גבול למה שיכול לקרות.
צריך לחגוג. אז בכדי לפתוח את חגיגות סוף שנת הלימודים של קמפוס אימג'ן, אני רוצה להזמין לבמה, יחד עם טומי הנהדרת כמובן, את מרגי!
This is
אפשר באמת לחגוג מוזיקה בלעדיה. היא הפסקול של מדינת ישראל כבר 30 שנה. תעשו הרבה כבוד למלכה, שרית חדד!
שהוא שוקע בתפילה קטנה חותך את הדממה 17 אתה כל יכול נתת לי את חיי נתת לי הכל בעיניי דימה הלב בוכה בשקט וכשהלב שובר הנשמה זועקת 17 עכשיו אני לבד חזק אותי אלוקיי עושה שלא לבחור הכאב גדול אין לי עד לברוח עושה שיגמר כי לא נותר בי כוח אם ככה זה נגמר אתה לא בסדר חצי חיים איתך באותו החדר ככה בלי שלום בלי טלפונים איפה תמצא אחת כמוני שתיתן לך מה שנתתי ויתרתי על עצמי גם כשניצחתי אך בלילות תמיד לך חיכיתי כוכבים איך שמחריתי אוקיי גבי אני רוצה לראות את כולם לרגליים קדימה כולם לקום כולם יאללה ככה אני אוהבת אבל כולם מוכנים? למסיבה שאנחנו רואים בשיער הצבעוני היה בליין ענן שבו רציני איש עסקים ששם אותי מוני ואולי בשבילי למאה שמה מתוקים בסוג של נחמה רציתי לתת קיבלתי מלחמה ולחבר הפחד לא עובד רק הולך ונע יש רגידה, אומרים בעיר נסיבה, אומרים אני התפתנה, חטא תנועה, לא לבוקר, יש מסיבה, ההוא הולך לזמבה, גם לך תהיה חתונה, אומרים שבא זה אושר, רק אחד ישיבה, הוא המאוהב, רק אחד יבין אותך, סיפור של אהבה הוא ייקח אותך ותיסעו מכאן אליי לגולה אל החומה אל תלמידות, תלמידים, הגענו לרגע שלא חיכינו. הזוכים לתחרות השירים של אימג'ן פסטיגל. שרית, מי הזוכים במופע של היום?